מופיעה ישר פרשת תרומה, ונשאלת השאלה, שימו לב לשאלה הזאת, מדוע אחרי פרשת משפטים מופיעה פרשת תרומה? מה הקשר לכאורה בין שתי הפרשיות האלה? אני רוצה להדגיש את השאלה. אחרי מתן תורה בפרשת יתרו עובר הקדוש ברוך הוא לדון איתנו בכל המשפטים, ואלה המשפטים, וו החיבור בא להוסיף על הראשונים. מה שנאמר בהר סיני בפרשת יתרו אנחנו מוסיפים עכשיו באמצעות פרשת משפטים. אבל נשאלת השאלה, מדוע פרשת תרומה מופיעה אחרי פרשת משפטים? מה הקשר בכלל? לכאורה אין שום קשר בין פרשת משפטים לבין פרשת תרומה. תשובה, יש ויש גם קשר בין פרשת משפטים לבין פרשת תרומה. אומר לך הקדוש ברוך הוא כלל יסוד אדיר. לפני שאתה בא לתת לי תרומה, קודם כל מה אני רוצה לבדוק? איך עשית את הכסף שלך. ואיפה אנחנו לומדים איך עשית את הכסף שלנו? פרשת משפטים. כשבא אליך עובד ועובד אצלך, האם אתה ביומו תיתן שכרו? האם אתה נותן לו שכר בזמן? האם אתה משלם לו את התנאים הסוציאליים שלו לפי מה שמגיע לו לפי חוק, או שאתה גוזל אותו? האם יש לך מסעדה הכי גדולה בארץ אבל המלצרים אצלך לא מקבלים משכורת אלא חיים רק לפי טיפים? איך אתה מתנהג? האם את העסקים שלך אתה עושה ברמת תקינה, או שאתה בעל מגרש מכוניות שכל מכונית שנייה עם שסי ואתה לא מספר לאף אחד כלום, אתה מחכה שהוא יגלה את זה אחרי 3 שנים שהוא ימכור את הרכב, ואז יגידו לו, אדוני, יש לאוטו שסי? מה אתה עושה? איזה מין בן אדם אתה? אומרת לנו התורה, אחרי פרשת משפטים, אחרי שאני ראיתי שאתה יודע איך לעשות את הכסף שלך, רק אז תופיע פרשת תרומה. אני לא צריך כסף שהגיע לא כדת וכדין. יש שוטים שלמים, שוט של ארץ חמדה, יש מכון דיינות ארץ חמדה שהוציא שוט, האם מותר לקחת כספים ממשפחות פשע? האם מותר לקחת כספים? בא בן אדם, אומר לך שלום, וואלה, מה חסר בבית כנסת הזה? אנחנו אומרים לו ספר תורה, 100,000 שקל, בבקשה. עזבו, 100,000 שקל, אוקיי, ספר תורה תגידו לי יכולים לקחת ממקום אחר. בא בן אדם לכהלת, אומר לו, תשמע, אין כסף לאברכים, הכל נסגר. אומר, אין בעיה. כמה זה עלות של הכולל לחודש? 40,000 שקל. אני מוכן לתרום 40,000 שקל כל חודש למשך 12 חודש. ותלמדו לי נשמת אבא שלי, שבמקרה אבא שלו היה צדיק. יש רשע בן צדיק. אבא שלו היה צדיק, אז מה הבעיה? גם לומדים לעילוי נשמת אבא שלו, הצדיק, וגם הוא מחזיק עכשיו 24 או 30 אברכים שיושבים ולומדים תורה. האם מותר לי לקחת ממנו כסף? מה אתה אומר? כן, בטח שמותר. אם זה לטובת הלימוד תורה. לימוד תורה. טובת לימוד תורה. למרות שהוא לא כסף בריביות ממש לא. ממש לא אתה אומר. אני אומר לא. אם הוא עשה את זה לא ביושר גזל גנב, אין ברכה בזה. אומר שוט ארץ חמדה, שימו לב. הלאה. במקרה שידוע שעוסקים בסחיטת כספים וכיוצא בזאת, יש להבחין בין אלו שיש להם עסקים כשרים לבין אלה שעל פי הידוע כל הכנסותיהם מעולם הפשע. אבל שימו לב, מאלו שכל הכנסותיהם מעולם הפשע אסור לקבל כסף כלל. כלל. ואילו מאלה שחלק מעסקיהם כשרים, יש לו מסעדות, יש לו דברים שהם כשרים, ניתן לתלות שהכסף שתורמים הוא מהכסף הכשר וניתן לקבל מהם. אך אם לא ניתן לתלות משום שהסכום שמבקשים לתרום הוא הרבה מעבר להכנסות הסבירות ממקור הכשר, אתה צריך להגיד לו תביא לי בבקשה את הדוחות של המסעדות, ולך תדע אם בדוחות של המסעדות לא מעורבבים כל מיני הכנסות פסולות. כי הרי איך הוא ילבין את הכספים? דרך המסעדות או דרך דברים אחרים. נראה שבמקום שמדובר בתורמים השייכים למה שמכונה פשע מאורגן,
שמטרתם להשליט את כוח הזרוע והעדה, כאן אסור לקבל מהם כל צדקה. גם אם הוא מושיב עכשיו 24 אנשים שישבו וילמדו תורה לעילוי נשמת הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, לא יעזור כלום. אומרת לך התורה, קודם כל פרשת משפטים. אחרי שלמדת לפי המשפט איך לעשות את הכסף שלך, רק אז תרומה. תרומה לא תופיע לפני משפטים. אתה לא יכול לקנות את הקדוש ברוך הוא בכסף, או לקנות את הזכויות שלך בכסף. אין כזה דבר. היה סיפור מפורסם. בעיר גבעת שמואל, לא אזכיר את השמות, כי השיעורים מוקלטים. אם לא היה מוקלטים, היה לי אומץ להגיד. אבל היה משפחה מפורסמת שבאה לתרום בית כנסת. הוא היה חסר בית כנסת באותה תקופה בגבעת שמואל. עכשיו, פסק דין מפורסם, שניתן לקחת הכספים שלהם לצורך נייר טואלט וכלי ניקיון, ולא לצורך קודש עצמו. עד כדי כך יש בעיה. עכשיו תראו, למה אני מספר לכם את הסיפור הזה? לא כי יושבים פה אנשים מארגוני פשע, ממש לא. אני בא לספר לכם כדי שהקדוש, תראו כמה הקדוש ברוך הוא מקפיד על הנושא הזה, שהכסף שאנחנו עושים יהיה מה? יהיה כסף תקין, נקי, לא בגזל, לא מה שנקרא בעבודה בעיניים, לא בדברים אחרים. אני לא מדבר על סחיטה ואיומים וסמים וכאלה דברים. אני מדבר עלינו כאנשים, מה שנקרא, הקדוש ברוך הוא נתן לך, זה שלך, תעשה את זה בדרך טובה, תעשה את זה בדרך ראויה. תשמע מה יש לבן אדם, אם יש בן אדם יש לו טרוניה כלפיך,